שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים, מ-9 עד 10, מה שלומכם? תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, תודה, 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 שבו בבית, אנחנו פה עד 10, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, בני ציפר. איזה יופי, עם המטפחת, עם הפפיון. זהו, תואם והכל. קצת תרבות, קצת באמת, קיינה תרבות פה. בסטייל ובסטייל. מה נשמע? הכל בסטייל. שמעתי שיורדים עליך בשמאל רצח. אני יודע, נו, חדש, זה כבר מ-2015. אתה עומד בזה? אתה סופג את זה? ההפך, אם אני לא, אם לא יורדים עליי, אם יש שבוע שלא יורדים עליי, אז אני מרגיש שאני לא קיים. זה בסדר? אני מתחיל להרגיש שאני לא בסדר. אתה נהנה? ברור. אה, כן? לא, ברור. מעולה, יפה. אז אנחנו פה קצת ללטף לך את האגו, בסדר? אם זה בסדר, אם לא, לא. אנחנו אוהבים אותך, בני. אוהבים אותך, בני. לא, אבל זה לא טוב. אני לא מרגיש טוב כשאוהבים אותי. בסדר, אוקיי. זה תסמונת אשכנזית כזאת קצת. כן. עידית סילמן לא סובלת מהתסמונת הזאת. מרוקאים לא סובלים מהתסמונת הזאת, באמת. הם מרימים לעצמם כל הזמן. מה קורה? בסדר גמור. תראה, למעט הקורונה, שהיא ככל הנראה כאן כדי להישאר, והיא נראית לא טוב בימים האלה. פחות איזה שנה שנתיים כזה, כן? אני לא מאמינה ששנה שנתיים, אבל... אז מה לא נראה? מה לא מאמינה? מה לא מאמינה? לא, לא. מאמינה, מאמינה, קודם כל. ישועת השם כערב העין. בני, בני, אשלים, אבל... יום אחד זה יהיה... לא, זה לא יום אחד, זה ייקח קצת זמן. אני חושבת שעוד הרבה לפני שאנחנו... את מציעה לכולנו לקחת נשימה עמוקה? אני מציעה לכולנו לא רק לקחת נשימה עמוקה, אלא גם לעשות את מה שמוטל עלינו. ככל הנראה, אנחנו האזרחים עושים את זה, משתדלים. ולשבוע אתה להישמע להנחיות? כי ליברמן אומר שלא. ברור שלי, להישמע להנחיות. אוקיי, טוב, נדבר גם על זה. דינה דיין, גם בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, וגם בפינת החרדי. חרדי ביחד. מה נשמע? השתבח הבורא. כן, אמן ואמן, איך במצפה? ברוך השם. כן, יש יעלים. חם מאוד, יעלים, כן. מצפה מהממת. מעולה, יפה. באמת מהממת. ויהודה שלזינגר, האיש והכתום. מה קורה שלז? הלם מוחלט. למה אתה כל כך בהלם? הסיפור שסגל פרסם עכשיו על שי ניצן ואלשיך, תשמעו, צחוק בצד. בערוץ אחר, שלא נזכיר את שמו. בערוץ אחר שלא נזכיר את זה, עזבו, באמת, זה סיפור. טוב, תן לנו תקציר, בוא נתחיל לדבר עליו, יאללה, אתה יודע מה? יש את ה... קונטרול, אנחנו מדברים עכשיו על הסיפור פצצה שהביאה מצגל. זאת אומרת, לא רק קונטרול, גם צופים, יש לנו גם צופים בבית, לא רק הקונטרול רואה אותנו. בבקשה, יהודה שלזינגר. זה טובת הקונטרול. כן. יש, קודם כל, יש מערכת יחסים בין ג'ודי ניר מוזס שלום לבין שהיא אחותו של אחד הנחקרים של נוני. של נוני מוזס, כן. בפרשה, והוא משהו שהוא לא גילה ומשהו שתיחו, וזה הצד הקל של הסיפור הזה. היא בזוגיות עם החוקר. כן, עם חוקר של נתניהו. זה באמת, זה ניגוד... בתיק של נוני מוזס. זה פשוט בניגוד לכל... זה עבירה פלילית. כאילו, זה עבירה פלילית. יפה. וזה הגיע להם, והם נזפו בו, ובזה נגמר הסיפור. ולא העבירו את זה למחש. מטורף. ולא העבירו את זה למחש, סגרו, מי סגר את זה? ריטמן סגר את זה, ומני יצחקי סגר את זה. רק מה שקרה, אני עוזר לך, אנחנו עושים את זה ביחד. את זה, כי אני מחכה מה שקרה, אחרי שנה וחצי, אפלה ואפלה, הגיע אשתו של רוטנברג הזה, הוא היה גם נשוי בנוסף לזה, הגיע ואמרה, תקשיב, אני דיברתי עם עיתונאים בעניין הזה, שזה מה שקורה עם ג'ודי ותיק 2000 וכל הדבר הזה, שאגב, אני מכניס במאמר מוסגר, מעניין מי העיתונאים האלה, שהיא דיברה איתם. לך תודה. ואז מני יצחקי, היא באה למני יצחקי, והיא אומרת לו, זה לא יכול להיות, ומני יצחקי, אין לו ברירה, הוא מפחד שזה יצא אצל עיתונאים, ואז הוא מעביר את זה למחש. אממה, מחש מעכבים, רוצים לפתוח בחקירה. מי עוצר אותה מלפתוח בחקירה על הסיפור הזה? מי עוצר אותה, מינון? הפרקליטות. מדהים. ואותה פרקליטות. מי בפרקליטות? ואותה פרקליטות. למברגר? ושי ניצן. ומעל כל הסיפור הזה, אם לא די בדבר המטורלל הזה, רוני אלשיך מתנהג לא כראוי, בוא נגיד, בחקירת האום אל חירן. רגע, לא, לפני שאתה מגיע לאום אל חירן. לא, אבל זה הסיפור. שי ניצן. שנייה. נגמור את הסיפור הזה. בקיצור, זה, הפרקליטות לא נותנת להם לפתוח בחקירה. מדובר פה בעבירה פלילית. הפרקליטות אומרת, רומזת שם מסיבות מובנות, בגלל שאנחנו לא רוצים לחזק את נתניהו בעניין הזה. מתחלפת, נכנסת ראשת מחש חדשה, שמחכה, מחכה, מחכה, מחכה. האנשים הולכים הביתה, סליחה שיצא לי, ואז היא אומרת, טוב, אין בזה עניין לציבור, כי כל האנשים הלכו לביתה, אין מה לחקור. זה הסיפור הזה. רגע, תויח, תויח. תויח בטירוף. ועכשיו יש את צמד החמד, שי ניצן, את רוני אלשיך. אתם איתנו עדיין הצופים בבית, אתם איתנו, זה חשוב. עכשיו סיפור חדש, כן. אבל אתה תרחנת, זה הסיפור הגדול והמרכזי. יפה. שי ניצן ורוני אלשיך, צמד חמד, שיש לו אך ורק מטרה אחת, חקירות נתניהו, ולא יעזור שום דבר. גם זה שרוני אלשיך
מתייח או מתנהג לא כראוי ומקבל עניין מאום אל-חיראן. שי ניצן מקבל בבייל. שיעקוב אבו אלקיעאן הוא מחבל, ואז יש סערה. שי ניצן אומר על המפכ"ל של המשטרה, הוא התנהג בצורה שערורייתית, אבל לא נוכל לעשות עם זה שוב, לא נעזור, כי זה יעשה טוב למי שרוצה ברעת המערכת. במילים אחרות, אנחנו לא ניתן לרוני אלשיך להתנהג בצורה שערורייתית, כדי לא לפגוע בחקירות נתניהו. ולא נעשה לו שום דבר. תשמעו, מעל הכל, במשפט אחד באמת, עזבו, אז שערוריה מובנת, איפה היו כתבי המשפט? יום הכיפורים של כתבי המשפט. מה זאת אומרת? איפה אביעד גליקמן וברוכי וכל הכתבים שכל הזמן אוכלים מצלחתם? איפה הייתם? היה בן אדם שבאמת השתולל בצורה קיצונית בכוחו, ואף אחד מכתבי המשפט החוקרים המפולפלים שהביאו הקלטות נתניהו מפה ועד הודעה חדשה, ערבים שלמים הם פתחו עם הקראות כתבי אישום, פתאום את כל הנוכלות של שי ניצן נעלמה מהרדאר. אדוני, זה דברים שיש במיילים. זה דברים שיש במיילים. זה יום הכיפורים. מה שאין במיילים אנחנו לא יודעים. לא יודעים מה שאין. אנחנו לא יודעים, כן. יום הכיפורים של כתבי המשפט. אבל זה גם יום הכיפורים של משטרת ישראל ושל מח"ש. כי בעיניי מה שאני רואה כאן זה באמת התנהלות שאני אגיד את זה ככה, רק לגברים אשכנזים במדינת ישראל אפשר להתנהג. למה מנהג? יצחקי לא אשכנזי. בסדר, בוא, אנשים שבסופו, טוב, נו, אני לא אמרתי את זה ככה, אבל הגברים האלה, כשאתה קורא על רוטנברג, שמה קרה כשזה נחשף, מה הם עשו? הם קידמו אותו למעלה, במקום לחשוף את זה, ולהוציא את זה, ולהגיד, הנה הבעיה שלנו, הבן אדם במערכת יחסים, עשינו פדיחה, כלום, כלום, משטרת ישראל, שום דבר. אני מצטרפת לקודמיי, ואני חייבת להגיד שזה באמת, ניסיתי לעקוב אחרי הציוצים של עמית סגל לאורך כל פתיחת השידור שלנו כאן, וזה נראה לא רק סבוך ומסובך וגם לא מתאים ולא ראוי. אני מאוד מקווה שמעכשיו אולי באמת זה ייכנס לתוך איזושהי חקירה קצת יותר מכובדת וקצת יותר מעמיקה. ספוילר, אבל, לא. זה לא יקרה. לא יקרה. אני אומר בפסוק, צדיקים מלאכתם נעשית בידי אחרים. כן, היום הוא בכלל עם הפסוקים. כל ה... לא, פשוט אתה רואה איך ביבי יושב והכל משחק לטובתו. וכשהוא אמר, לא יהיה כלום, כי לא היה כלום, לאט לאט אנחנו חוזרים לנקודה הזאת, ואנחנו נראה שבאמת לא היה כלום. כי מה שהיה, מה שהיה זה היו האנשים שמסביבו. בלי נתניהו ובלי קשר לנתניהו, זה לא הסיפור. תשים את נתניהו בצד. מי שומר על השומרים פה? בדיוק. מי שומר עליהם? מי מפקח על הפרקליטות? בסוף זה מה שכולנו כל הזמן על המבקרים. איך זה השפיע לדעתך הפרשה הזאת, הסיפור הזה? על 2000? על מי מהם, כן. שאלה טובה. 2000 זה מביאה. אתה אומר, המערכות האלה עובדות, זה לא ייתן להם שום דבר. גם ככה 2000 מוכר. אולי, אתה אומר, אולי אם יקרה משהו דרמטי, אולי יקימו איזשהו צוות בדיקה, ואתה אומר, מי יעשה את זה? זה לא זה, זה העניין זה של האמון. יהיה פולו בדיוק? יהיה פולו בדיוק? העניין של האמון של הציבור נשחק, זה לא משנה כל דבר. הציבור של האמון, זה יכול לנראה כבר נשחק מזה הרבה זמן. לא, אבל פה זה מאוד מאוד בוטה, בעיקר מה שהיה שם עם אבו אלקיעאן, שנייה, שהציבור, טוב, טינה, תסיים איתה... שהציבור הבדואי באמת, על הרגליים האחוריות מדובר על משפחה, באמת אחת המשפחות היותר מכובדות, יותר ציוניות שיש, איכשהו התבטא מול המשך, כלום לא קורה, משתיקים את זה, כי הוא אמור לחקור את נתניהו. אז זה בסופו של דבר, תחשבו מה הציבור מרגיש בעניין הזה. שימו את נתניהו בצל, לדעתי זה בכלל לא האיש. אוקיי, okay. טוב, לא יש עוד כמה עניינים היום, יש קורונה, יש ליברמן, יש מחבלים, כן. יש כל מיני דברים. איפה הפטיש שלי? למה לא הביאו לי את הפטיש? היום. איך אני אתחיל? טוב, בואו נתחיל. החלטנו עכשיו לנקוט צעד לבלימה, סגר על 40 ערים אדומות, זה 10 ערים שהצטרפו ביממה האחרונה, ולפי החוק חייבים גם לשמוע אותם, להיוועץ איתם, עם כל אחד ואחד, לעשות לו שימוע והיוועצות, ולכן היה צורך בעוד 24 שעות כדי להשלים את המהלך הזה. בהמשך השבוע אנחנו נתכנס, קבינט הקורונה, נקבל עוד החלטות חשובות, להכין את מדינת ישראל, כדי שנוכל להתמודד באמת עם אתגרי הבריאות והכלכלה. אני יודע שההחלטות הללו כרוכות במחירים כלכליים ואישיים לא פשוטים, ואנחנו ניתן לכך פתרונות. ואני רוצה להגיד משהו נוסף.
לצערי, פוליטיקאים מנצלים את המגפה לצרכים פוליטיים וקוראים לאי ציות להנחיות משרד הבריאות וגם לאי ציות למשטרה. וזה אנרכיה. טוב, רבותיי, קורונה, לחצים, לא הצליחו להגיע פה להחלטה. כולם פה לוחצים, אני לא אוהב את מה שקורה פה, לא אוהב את השמאלנים שמפגיעים, לא אוהב שהחרדים לוחצים, לא אוהב שהערבים עושים חפלות, לא אוהב שברסלבים עם אומן, אני לא אוהב את זה, ראש הממשלה, קח פיקוד, תודה ושלום, בבקשה, כן, בני תתחיל. אני אגיד משהו, היה פסטיבל המשוררים במטולה, ודיברו שם שני אנשים, שני פרסי ישראל, א' ב' יהושע וארז ביטון, ושניהם אמרו, זה הזמן לסולידריות, צריך בכוח, אמר ארז ביטון, לפעמים צריך בכפייה להפסיק את ההפגנות, להפסיק ובכוח להכיל את הסולידריות הזאת, שאנשים יכניסו לראש אחד ערב לשני במדינה הזאת. זהו, שישראל ערבים זה לזה. אני רוצה להגיד על זה משהו. לחזור לדבר הזה. מה עם החרדים? רגע, שנייה. אני רוצה להגיד משהו על הסיפור הזה של ההפגנה. על השמאלנים עוד מעט נדבר. כי מה שאנשים בהפגנות אומרים זה שאין הדבקה בהפגנות. וזה בכלל לא העניין. אוקיי? אנשים מסתכלים... אני מסתכלת, אנחנו לא נתפלל במניין כראוי, אנחנו נוותר, יכול מאוד להיות שנהיה בסגר. תצאי להופעות גם. נכון, תזבי, אני מסתכלת על אורח החיים שלנו. אין אומן השנה, אין כלום, שום דבר שאנחנו רגילים, זה תקופת החגים ואלול וכו'. ואנחנו מוותרים על הכל ואנחנו עושים את זה בשמחה ומתוך הבנה ומתוך אחריות אזרחית. ואז אתה פותח את הטלוויזיה במוצ"ש, ואתה רואה את כל החגיגה המטורפת הזאת, ואתה אומר... שלא לדבר על הפקעת השידור בכל הערוצים. כל מוצאי שבת, מפקיעים את הערוצים, 11, 12, 13, שידורים חיים, כל מוצאי שבת. אוסקר גרדמייסר. שושקה מפגינה. שושקה, מה עם שושקה? אתה רוצה להגיד לי שושקה? מה עם שושקה? אבל למה אתם מבינים? שושקה, נגיד, תפתחו את הערוצים האלה, מה אתם פותחים? אתה צודק. לא, רגע, תן לי לסיים עם זה. כשאני מדברת עם אנשים שמבינים ברפואה, אומרים לי, תקשיבי, דובר על חבר'ה צעירים, הם אסימפטומטיים. מי יודע בכלל אם הם נדבקו או לא נדבקו, הם לא הולכים להיבדק, הם לא לוקחים איתם את הטלפונים. יכול להיות שיש שם מרבץ קורונה מטורף, שאף אחד פשוט לא יודע עליו, נכון? כי הם בלי הטלפונים והם לא רואים. אז הדבר הזה זה לא רלוונטי, זה לא רלוונטי. התירוץ הזה שאומר, אין הדבקות בהפגנה, הוא לא קשור. אבל נדבר על השמאלנים, אני מתחנן אליכם, נדבר על השמאלנים, דברו עכשיו על החרדים, על הערבים, על הברסלברים, יש עוד מישהו שצריך לדבר איתו, בבקשה. האמת שאני רוצה רגע לנתק את הנושא הזה של ההפגנות, של אומן. בואו, יש מקום שגם לא לזה, לא לזה, לא לזה, לא לזה, אנחנו במצב שהוא מצב חירום כרגע. זאת אומרת, נתוני ההדבקה עולים, אחוזי החולים הקשים שנייה, שלזינגר, תשמור, עולים. אנחנו נכנסים לקראת חורף, אני רוצה לדבר על משהו אחר. אנחנו שבעה חודשים, לתוך המציאות הנשכנית הלא פשוטה הזו. השאלה, מה מדינת ישראל עושה? ביקשתם להקים ממשלת חירום, אחדות לטיפול בקורונה, לקבל 36 שרים, whatever ביקשתם, שני אאודי, חליפים, מעון, מה שאתם רוצים, קיבלתם. האזרחים עשו את שלהם גם בסגר הראשון. אני מצפה, רגע שנייה, אני מצפה, בסגר הראשון, בתור אזרחית, שמספר הבדיקות יעלו כאן ויעלו בצורה דרסטית. שיהיו גם בדיקות חינם, זאת אומרת, מה זה חינם? לא חינם, אבל בעלות זולה, למי שמבקש להתבדק כדי לראות משפחה וקרובים שנמצאים מבודדים. רגע, שנייה. אבל לא צריך להבין איפה הנקודה. איפה הנקודה? הנקודה. תרתי משמע. הנקודה היא נפתלי. תרתי משמע. תגיעי לנקודה, תרתי משמע. תרגיש לי נמליחה. סליחה, סליחה. הממשלה צריכה לנהל, צריכה לקבל החלטות, וואנס היא מקבלת את ההחלטות האלה, היא צריכה לעמוד מאחוריהם, ולא לתת לפה למגזרים שלמים. רגע, רגע, להילחם אחד בשני. אני רוצה לומר עוד משהו. אוקיי, די, מספיק. רגע, שנייה. לא, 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 לא. יש כאן עסקים. את לא יכולה את כל הספר של נפתלי בנט. זה לא עניין של ספר. פרק קטן. זה לא עניין של ספר. יש כאן עסקים שאומרים להם, היום יחל סגר. מחר יחל סגר, הם סוגרים, אנשים שמבטלים אירועים, אנשים שמבטלים שנייה. שנייה, נגיד ככה. שמבטלים נפשים. צריך להיות הנחיות ברורות. זה לא יכול להיות על פי... נורא קל להגיד את זה, די. מה זה נורא קל? שלזינגר, בבקשה. שלזינגר. הביאה פה. סליחה, סליחה. אג'נדה של נפתלי בנט. ממש לא. כל הכבוד ושפו. אבל אני אגלה לך קוב קטן. אתה טוען שהיא שופר? אני אומרת את זה. אבל אני אומרת שנייה, עיניים שלי עם הכפרה שלה. בבקשה. שנייה. אמרתי את זה מההתחלה, כן. מהח"כיות היותר טובות שהיו למפלגת ימינה בשנים האחרונות. אבל פורסת לנו את האג'נדה של מפלגת...
מפלגת ימינה. ואני אגיד לך דבר כזה, עידית. כן. גם אם 1,000 בנטים היו עכשיו ראש ממשלה, והיו מביאים עוד 200 הילד שקדים, זה לא היה עוזר. כי עכשיו אף אחד לא שומר על ההנחיות. עכשיו זה חתונה עם עדן בן זקן, וברסלבים, וסטדיבורה. יש לנו עדן בן זקן, ובלפור. זה לא משנה, את לא יכולה לבוא לנתניהו ולהגיד נתניהו אשם. אנחנו לא שומרים על ההנחיות. אבל מה אתה אומר על הלחץ החרדי? סליחה, אותי לא מעניין עכשיו איזה. יש, סליחה שנייה. מה פתאום החרדים עכשיו יצאו פה את כל העסק? אז אני מסביר, אני מסביר. אני הייתי אצל החרדים ומשורים. הסיפור של החרדים הוא סיפור. די, הסיפור של החרדים. אני פונה ללב שלך, די. הסיפור של החרדים הוא סיפור הרבה יותר מורכב, שלא נסביר אותו ב-30 שניות. למשל, אם החרדים עושים יותר בדיקות מהחילונים, אז יש שם יותר קורונה. למשל, אם מאחורי הישיבות נמצאים בקפסולות, במלוניות, מחוץ, בקרמיאל, אבל סופרים אותם בבני ברק, שזה המצב. אז ככה באים החרדים לגמזו ואומרים לו, חביבי, אתה עושה טעות. וטוב שהם יתעקשו על זה, כי זה לא באמת המצב. הבעיה היא יותר גלובלית. הבעיה היא, סליחה שאני אומר, לא פוליטיקלי קורקט, שאין פה מספיק מתים, וכשאין פה מספיק מתים, ושהתקשורת לא מביאה מספיק סיפורים, ברוך השם, ותודה לאל, צודק, אבל אז צודק, רק שיהיו פה מספיק מתים, אז אנשים יתרגלו. אני אמרתי את זה בהתחלה, אנחנו לבנים עם הבעיה שאנחנו לבנים. למה לא להאשים ציבור בקורונה? נתניהו הקריף את בריאות הציבור על מזבח שמירת הקואליציה שלו, ולכן כל ההחלטות שמתקבלות הן החלטות בלתי חוקיות בעליל. אני מציע לציבור להתנהל לא בהתאם להנחיות ממשלה, אלא בהתאם לשכל הישר. טוב, האיש ירד מהפסים. חבלה. אני לא יודע אם הוא ירד מהפסים, הוא לא על הפסים אבל, כן? הוא לא על הפסים. לא, הוא כן על... הוא איש מסוכן מאוד, הוא איש מסוכן מאוד, שמסיק לאנרכיה. ואני לא יודע אם יש כלים משפטיים לטפל בו בגלל שיש לו חסינות, אבל זה פשוט בא, לא רוצה להגיד להקיא, כי זה בכל זאת טלוויזיה, אבל זה מעורר כבס, בסדר? מספיק טוב? בבקשה. תקשיבו רגע, אנחנו כאילו הולכים באופסייט לגמרי. הקורונה הזאת הפכה להיות הכלי הפוליטי מספר אחד במדינת ישראל. הדבר הזה איכשהו חייב להיפסק. בסוף יש פה אנשים, בסוף יש פה ציבור, בסוף יש פה חולים, יש פה אנשים גם שמתים. 1,000 איש זה המון בני אדם שמתו מאז תחילת המגפה, ב6-7 חודשים זה המון. עכשיו, גם ראש הממשלה לא מתנהל פה בצורה מנהיגותית. אני אומרת את זה... מה הקשר לליברמן? אז הרגע תן לי להגיד, הרי בסופו של דבר הוא נותן פה ביקורת. איך ביבי אשם? איך ביבי אשם? ליברמן אומר לו הנחיות? ביבי אשם. זה... למה הוא אומר את הדברים קלאסי. האלה? כן, שמאל קלאסי. למה הוא אומר את הדברים האלה? הוא אומר את הדברים האלה ליברמן, בגלל שאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים יום אחד אדום, יום שני כחול, יום שלישי, נסגר. לא, הוא לא אומר את זה בגלל זה, הוא אומר את זה כי... כן, נסגר, הוא לא נסגר. זה מניפולציה. אני אמרתי, קודם מילה. סליחה, חוץ מגינוי, את עכשיו מסבירה, את עושה לו בניזרי עכשיו? לא הבנתי. אני עושה לו שלה, מקרא אחד תרגום. מה זה? הבן אדם קורא לאנרכיה. אבל הוא מגיע לו חקירה פלילית. אבל הוא בא מאיזשהו מקום, הוא מגיע מאיזשהו... זה לא מעניין אבל שהוא מגיע מאיזשהו מקום. זה לא מעניין. הנהגה במדינת ישראל. מעניין, יש הנהגה מצוינת במדינת ישראל. יש הנהגה מצוינת. נורא קל לבוא ולזרוק, לעשות חבלות כאלה, זה ממש חבלה. מה, תראו, ביבי הולך על הדבר הזה ש... כל המציל נפש אחת מישראל, הוא לא הולך בשיטה השוודית. הרי הציעו כל מיני שיטות. השיטות השוודיות זה לתת לכל מיני אנשים למות, והכלכלה שתפרח. הוא לא מוכן לדבר הזה מתוך מניעים לגמרי הומניסטיים. שצריך, אסור להפקיר אף אחד. והמחיר הוא מאוד גבוה, זה הכל. תודה, בבקשה. אני לא הצלחתי להבין מבני מה כן השיטה בסוף. השיטה היא שלא מפקירים אף אדם למות. זה הכל, וכולם ערבים זה לזה. תודה. חברת הכנסת לשעבר עידית סילמן על דבריו של ליברמן, בבקשה. תודה, רשמי מאוד. זה שאין, לא היום כאילו, זה שאין ניהול מסודר, אז זה די יוצר אצל האנשים חוסר אמון, בסדר? במערכת, וזה בלי קשר. מנגד, מנהיג, לא משנה, כל מנהיג לא יכול לצאת באמירות כאלה שהן לא מתאימות, הן לא נכונות. ראינו את זה אצל יאיר לפיד בהתחלה, ממשיך עם זה ליברמן היום, אבל זה לא מפליא, כי ליברמן בכל השנה וחצי האחרונות ירד מהפסים, הוא לא החליט מהו, אם הוא ימין, אם הוא שמאל, אם הוא מקים ממשלה, אם הוא לא מקים ממשלה. וזה ההמשך של זה, זה אותה אנרכיה ש... יישר כוח גדול. שלזינגר, בבקשה. במערכת דבריה של חברת הכנסת המצטיינת לשעבר של מפלגת ימינה. אני מבקשת שתגיד את זה כל פעם שאתה מתחיל את זה. אבל
אי אפשר להתייחס, סליחה, דינה, אי אפשר להתייחס גם בסלחנות לדברים האלה. ברור שלא. שוו בנפשכם מה היה קורה אם יעקב ליצמן היה אומר לציבור, נורא. אל תקשיבו להנחיות. זה לא היה פה כותרות ראשיות, באמת, היה פה מסע... הם עושים את זה, אבל שלזינג... לא נכון, מה פתאום, הוא אומר ככה מרגע בהנחיות? תקשיב, דינה, את כל השקר. את ממש מפתיעה אותי, דינה, את ממש מפתיעה. את יודעת מה זה מזכיר לי? את שעת, כשהייתה... המתרטלת על המנורה, את הסברת שהיא עובדת סוציאלית. עכשיו על ליברמן... עצרו, אביגדור ליברמן בתמורה להתבטאות הזאת קיבל עוד 7 דקות במהדורה המרכזית של 12. היו נכנסים באין מילתו. ואתם צורכים עליי ככה. תנו לי, באמת, מסבירה, חבריי היקרים והאהובים, תנו לי להגיד, אני לא מדבררת את ליברמן. אני אומרת שהדברים נאמרו לא בוואקום. אתה רוצה שאני אגנה את זה? בוודאי. אני אומרת שהדברים נאמרו לא בוואקום, ולמה? בגלל שבאמת, באמת, תסתכל מה הולך פה. עכשיו, גם החרדים, ביומיים האחרונים... אוי, באמת, נו, באמת, ביומיים האחרונים, החרדים יצאו נגד ביבי, כל אחד עושה פה מה שהוא רוצה. אי אפשר. אין הנהגה. עכשיו אנחנו עוברים אליך, נוב ראובני, שלום נוב. 1, 2, 3, 4, בגרמניה, היטלר בא. אוקיי, לא זה מה שחשבתי שנשמע, אבל את נוב אנחנו עכשיו שומעים. נוב, שלום. במקום שבו אמורה... טוב, מה אני אגיד לכם, חבר'ה עצבנים, אני לא מתרגש מהשטות הזאת. בעיניי זה דחקה של אורלר, אני בילדות גם הכרתי את זה, 1, 2, 3, 4 מגרמניה, היטלר בא. לא נראה לי שהוא דיבר על ביבי, לא נראה לי... הנה הוא אומר, לצערי בדיקת סאונד פנימית בחרוזים לא מוצלחים, ביני לבין הצלם שלא הייתה בשידור ושהייתה ללא קשר למסיבת העיתונאים של ראש הממשלה, זה לגל השידור החי של חברינו מהתאגיד, אני מצטער ומתנצל אם מישהו נפגע מכך. אני מכיר את אורלר, זה... אנחנו לא באותם דעות, כן? אבל אני לא חוגג פה על איזה חמשיר דבילי מהילדות. שלזינגר, מה דעתך? יש דברים, אני מסכים איתך בכל מילה, אבל יש דברים הרבה יותר חמורים שנאמרים מאחורי הקלעים של עיתונאים. ואני, יצא לי לא פעם אחת להיות במסיבות עיתונאים ובאירועים. זה הזכיר לי ש... אתן לכם למשל דוגמה אחת. אתם זוכרות את הפסל שהיה בתל אביב עם נתניהו וזה? ניגשה כתבת מאוד מאוד מוכרת, והלכה לאומן הזה ואמר לו, תקשיב, אני בצד שלך, תבוא אליי לראיון. עכשיו, יכול להיות שזו טקטיקה, אבל כאילו, בואו, יש דברים הרבה הרבה יותר קשים שעיתונאים אומרים, אני מודה שזה אחד המשפטים שהכי הצחיקו אותי היום באחד הסיטואציות המשעשעות. בסדר, יאללה, קורה. דווקא באמת, אני לא מבינה למה כל דבר כאילו קצת פרופורציה. אז זה הוא אמר. אני לא יודעת, ציפר לא אהב את זה. חכמים יזהרו בדבריכם. ממש. האמת שאני כשישר שומעת שעושים השוואות לשואה, לא משנה כל דבר. זה לא השוואה לשואה, נו. זה לא השוואה, אבל אי אפשר שמדברים. גם כשמדברים על זה בצורה כזו או אחרת, זה... לנפתלי בנט זה לא היה קורה. טוב, בואו נדע, אני חושבת שחברת הכנסת האהובה. בספר הבא? טוב, חבר'ה, הבנתי. אנחנו קצרים פה את האייטם הזה, הבנו, מיצינו את העניין הזה. בואו נצא להפסקת פרסומות, יש עוד עניינים על סדר היום, בסדר, כמו שאומרים את זה, בבקשה. טוב, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, אמיר אוחנה מציית. אמיר אוחנה, השר לביטחון פנים מציית. כשר המשפטים הקמתי ועדת בדיקה ממשלתית למח"ש. היועמ"ש המצוי בניגוד עניינים כמי שממונה על מח"ש קבע, יש מניעה. התעקשתי. אחרי 72 שנים בהן זה לא קרה, הממשלה הצביעה פעמיים נגד היועמ"ש בזמן כהונתי. אחד, הבדיקה קיימת. שר המשפטים חייב לחדש את פעילותה. אם לא יעשה זאת, אקרא לממשלה לפעול. אוקיי, לא טוב, יש הרבה תגובות לסיפור הזה. אנחנו כמובן נעדכן ככל שיותר לנו הזמן. איפה שיש לי השפעה, אני אפעיל את השפעתי, ואני מקווה שאחרים ינהגו בצורה דומה. אוקיי, אבל כרגע אתה אומר, לא, אתה לא חושב שצריך להוביל מהלך של להפסיק את ההפגנות במוצ"ש. אני חושב שצריך לדון על זה בכובד ראש. וואלה. נו, סוף סוף. אמיר השכל, הוא איש בסוף, הוא איש טוב, הוא איש רציני. זאת אומרת, הוא
יש לו אובססיה על ביבי, לא, יש לו את הקטע הפוליטי שלו וכל זה. שיחק אותה. אבל הוא לא מהאנרכיסטים האלה שטרללה, הוא אומר צריך לדון בכובד ראש, להפסיק את ההפגנות האלה במוצ"ש. טוב, אני רוצה לראות שזה קורה. קודם כל, זה לא יקרה, אין לו שום שליטה עליהם. אין לו שום שליטה. זה כמו דוקטור ג'קיל ומיסטר הייד, יש כל מיני, כאילו יש הסדי הבן שטרית הזה, ויש ההוא, ויש ככה, ויום אחד מפטרים את ה... את ההוא השדמי, ופתאום שדמי כי זה, אז כאילו הם גם טובים וגם רעים, כמו, בדיוק כמו, אני אומר, כמו השושקה הזה, שזה אומר הכל ולא אומר כלום, ככה נראות ההפגנות. זה, לא יודעים בעצם על מה המפגינים, וכל אחד, כל, אפשר להגיד הכל על הכל על הכל, לא להפגין, כן, להפגין, תמיד הם יצאו בסדר. ברור. הם תמיד רוצים לצאת בסדר. תודה, בבקשה, אני קודם כל, אני באמת מעריכה את הדברים שהוא אומר, אני חושבת שעכשיו יתחילו לקרוא לו ביביסט, כי הוא אמר את זה, כי זה מה שקורה עכשיו לכל אנשי השמאל, שרק בטיפה חורגים מהקו המקובל, חוטפים ישר ביביסטים והתקפות, השמאל באמת התחרפן לגמרי בקטע הזה. אני בטוחה שזה מה שצריך לעשות. פשוט צריך, זה לא העת, גם אני, אני לא חושבת שיש שם איזה end game. ההפגנות האלה, אני אומרת את זה, אמרתי את זה. ההפגנות, כמה פעמים, וחטפתי, אני אשלח לך. ההפגנות האלה, אין להם end game כרגע, אין בחירות, אנחנו לא באיזה זמן קריטי, אנחנו בזמן קורונה, לפני חגים. זהו, מה הם יעשו עם כל הטישים? לא, אפשר לחשוב לאיזה הישגים הם מגיעים עם ההפגנות האלה. ביבי הולך הביתה, כן, זהו, שכנעתם אותו. כן, שלזינגר יהודה, ישראל היום, בבקשה. תודה רבה, אני מודה לך. אני רוצה להגיד שאני בשוק, אני בהלם, שזה מגיע רק עכשיו. כאילו, באמת, אנשים רציניים, חבר'ה שהיו בצבא, אתם לא מבינים את הסכנה העצומה שבהפגנות האלה. לקח לכם באמת, כמה חודשים זה קורה שם? לא, וגם... רק עכשיו לוקח לאיזה אחד שאין לו שום יכולת השפעה. רק עכשיו אתם באמת מבינים שיש סכנה. אחר כך אתם הולכים לאולפנים וזה, ומדברים על החרדים, ומדברים על הערבים, וביבי השם, ערים אדומות. איך אתם לא משמשים דוגמה אישית? איך אמרת, אשכנזים, פריבילגים, חבר'ה מהאליטה של העם? איפה הייתם כל הזמן? איך רק עכשיו בא בן אדם איפה אתם? זה לא עניין אפילו של אליטה או לא אליטה. ראינו היום גם בפרסומים איפה הקורונה תוקפת, גם בעיקר במקומות, בערים סוציו-אקונומיות נמוכות. וצריך לומר, כן, וצריך לומר את הדברים על השולחן. תראו, זה לא עניין של תפילה או מופעי רחוב או הפגנות. אנשים צריכים להיזהר. אנחנו נמצאים בתוך מציאות בריאותית לא פשוטה. אנשים צריכים לקחת את עצמם בידיים בשביל, גם אם זה אסימפטומטי, שבסוף יכול להגיע ולהיות ליד הורה מבוגר ובסוף להדביק אותו. בדיוק. אז בואו, חברים, קחו את עצמכם בידיים. זה מדביק אחרים. בכל מציאות שהיא. זה לא נכנס לסטטיסטיקה. אם זה תפילה ואנשים נוהגים להיות במרחקים אחד מהשני, ואם זה במקומות אחרים, זה מה שצריך לעשות. תהיה התמודדות, אני מברך עליה, הגיע זמנה. אבל אנחנו נעשה הכל בלי לחץ, אף אחד לא מציב לי אולטימטומים. אני לא אתן לתופעות שהרסו מפלגות כמו העבודה, כמו קדימה, להרוס גם את יש עתיד. ויש עתיד חברים, אלפי פעילים שנלחמים שנים בשוחות, הרוויחו בזיעה, בצמתים, בגשרים, את הזכות לעצב את דמותה וגם לבחור את הנהגתה. אז אולי. אוקיי, אוקיי. מה שמצחיק אגב, אפרופו השמאלנים, שזה יפה שהם צועקים דמוקרטיה, כן? צועקים שם בזה דמוקרטיה. כולם מצביעים למפלגות שאין שם פריימריז, אין שם דמוקרטיה. הם מפגינים נגד בן אדם שנבחר כל פעם מחדש על ידי בפריימריז, של מפלגה חיה ובועטת בפריימריז, שנבחר בבחירות חוקיות, לגיטימיות, כלליות, נבחר, והם צועקים דמוקרטיה. אבל זה סתם עלה לי, בוא נדבר על יש עתיד. כן, מי רוצה להתחיל? בבקשה, גברת דיין. לא, דווקא שלזינגר. שלזינגר, בבקשה, אתה אוהב את יאיר לפיד, לא? כן, שנתחיל בטוב. בואו נתחיל ברגל ימין. גילינו. אני מבין לאן זה הולך, אבל אני אגיד לכם את זה למרות זאת, כי... דעה לא פופולרית. ממש דעה לא פופולרית. בוא, דעה לא פופולרית. יאיר לפיד, קודם כל, ברמה הפוליטית, אופר שלך, לדעתי עוד שבוע, שבועיים כבר מוצא את עצמו בחוץ. הוא קיבל היום תשובה שלילית. הוא הולך להיות איזשהו מנהיג שמאל, לקחת את כל הקולות האלה של כחול לבן מרץ, כל הדברים האלה שלא הסתדרו, ולעשות עם איזה יאיר גולן. כמו שאמרנו, צדיקים מלאכתם נעשית בידי אחרים. כן, לא, זה לא שייך, אבל יאיר לפיד, תשמעו, הוא בצדק, הוא בן אדם אינטלקטואל, הוא, דרך אגב, זה שינון לא מחזיק ממנו, זה בגלל שבתקשורת, כאיש תקשורת, הוא יודע לדבר בסינקים, הוא יודע לדבר בכמה מילים לפה ולשם, אבל בעומק שלו, בזכותו יאמר שהוא תרגם, הוא תרגם מאנגלית את ג'וזף קונרד. ובכוונות שלו. הוא איש שבוא נגיד,
לא ייפול בגלל, לא ייפול מהשתיק ה... אני חושבת שהשמאל יעדיף ביפר את אופר שלח בגדול, ויכול להיות באמת שכל המהלך הזה נובע מזה שהוא מבין שהוא יכול איכשהו לאחד את המחנה הזה כרגע, כי המחנה הזה לא קיים, ואופר שלח, אני מסכימה איתך, יפרוש, הוא לא יכול להמשיך למצוא את עצמו בתוך מפלגה, שעם כל הכבוד לכל מה שאמרת עד עכשיו, יאיר לפיד לא מוכן, הבן אדם סגור, זה צפון קוריאה, הוא סגור עד בחירות 2029, לא יודעת כמה, 30, בתור ראש המפלגה הזאת. כאילו, מה? ואם הוא הקים אותה. אז מה? הוא הקים אותה. זה הפכה להיות מפלגה יחסית גדולה, יש בה הרבה אנשים, תאפשר להם גם... הוא הקים אותה. הכל באיזה... מה זאת תופעה? הייתה תופעה אופנתית שקסמה מאוד, גם בגלל הלוק שלו והזה. זה קסם באיזושהי תקופה. בני, הוא עם 19 מנדטים, אתם מזלזלים בבן אדם עם 19 מנדטים. אבל בסדר, אבל מה, זה הכל אוויר, זה כלום, זה פורח פעם. אגב, שלח אומר, אנשים חזקים לא מפחדים. זה לא מי שמאמין לא מפחד, לא... זה מי שמאמין. האמת שאני לא נכנסת לאיך השמאל מחלק את קולותיו. עניין שלהם, באמת, כאילו, אני, מה שאני מתעסקת... לא, באמת, מה שחשוב לי זה שאם זו אופוזיציה... מה, אין לך דעה, בואי, אל תעבדי עליי. אם זו אופוזיציה, שתהיה אופוזיציה עניינית ושתעבוד בשביל הציבור, הם נמצאים שם, so called, אתה אומר, בסקרים עם 19 מנדטים, הם יכולים לעשות עבודה. יש תזה דרך אגב מעניינת שנפתלי בנט לא נכנס ביאיר לפיד הרבה זמן, אתם יודעים למה. אני לא מקשיבה לתזות כאלה ואחרות, אני יכולה להגיד לך מה אנחנו... אני שומע אותו כבר הרבה מאוד זמן, לא מתכסחים אחד עם השני. אני יודעת מה ימינה עושה ומה אנחנו עושים מתוך האופוזיציה, אני מצפה שכל אופוזיציה... האם יש תיאום בנפתלי בנט ויאיר לפיד, גברת סילמן? ממש לא מכירה דבר כזה, ממש לא, ואני לא נכנסת באמת ל... עוד פעם, איך השמאל מחלק את הקולותיו, איך הוא רב עם עצמו. כשאת מסתכלת על חלוקת המנדטים, זה עניין שאת מסתכלת על חלוקת המנדטים, יש פה קטע. ומי שמסתכל עליה, כשהוא לא עושה את זה שמאל-ימין, כמו שעושים לך בערוץ 12, אני שמחה שהיום, אלא פותח את הראש, אז יש שם כחול לבן, עם ליברמן, עם יאיר לפיד, עם בנט, ואהלן וסהלן. לא, תמיד, תמיד, ואהלן וסהלן, אבל זה אופציה קיימת. דיברנו על ממשלת ימין. לא יודעת. ההנהגה היא ההנהגה של ימין, וברוך השם, אני אומרת לך, לדעתי זה הטעות של בנט גם עכשיו. אנשים היום לוקחים עיניים, וזה בסדר גמור, כי ימינה נמצאת גבוה ויש על מה, אז באמת כל אחד היום מנסה אולי לחבור אלינו. לא, אני חושבת שיש פה מנהיגות, יש פה מנהיגות ראויה, והלוואי והיא זו שתוכל לבחור מי ללכת. אתם לא תוכלו לעשות את זה לבד, אבל מה שברור, שאם נפתלי כעת חיה, וזה משהו שאני שומעת הרבה מאוד מסביבי, וגם מאנשים שהם מאוד ביביסטים. במצפה? יחריז, כן, אנשים שמדברים על זה, וזה גם מה שרואים בסקרים. בקיצור, השרה עמדית. רגע, תן לי... השרה, אם נפתלי לא יתקפל... מה, יש לה נתונים, כבוד השרה. ויחריז שהוא הולך לרוץ עד עם שלופידית. נו. אתם גם יכולים לסיים 25 מנדטים? אני כבר אמרתי לי מזמן. כי אתם מצפים לזה. אני כבר אמרתי לי מזמן. אתה מסכים לזה, מר שלזינגר? שנפתלי בנט צריך להיות ראש ממשלה. אתה מסכים לזה, מר שלזינגר? הוא צריך להגיד את זה. סליחה. שאלתי את יהודה שלזינגר ישראל היום. קודם כל, בפוליטיקה ראינו כבר את כל האפשרויות, ראינו את הכל קורה, יש להם משימה משותפת להוציא כנראה את נתניהו מבלפור. לא מן הנמנע שישימו את כל הדברים האלה בצד, ימין, שמאל, זה. כמו שעשו בני גנץ, כמו שעשה אסף זמיר ומיקי זוהר. שמו את כל הדברים בצד, עשו ממשלת קורונה. זה לא כזה מופרך שאנחנו נראה את השרה. על איזה ממשלה אתה מתכוון? יש לך כחול לבן. על איזה ממשלה אתה מתכוון? רוטציה בין נפתלי בנט ליאיר לפיד, עם השרה עידית סילמן. הוא כבר מכיר ממשלות. תגידו, אני חושב שאתם פרעתם בחלומות באספמיה. רק בני ציפר לסיום, בבקשה. כל עוד נתניהו בשטח, אז לא יקום ולא יהיה ההזיה הזאת שאתה מתאר. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. פתאום, נפתלי בנט יישאר למטה, למטה, למטה. אני בעד להתרכז במה שנפתלי וימינה עושים היום, בקורונה ובטיפול במשבר, והם עושים את זה מצוין, ועל כך המנדטים. תודה. בינתיים, אז יש לנו את הפרסומות לעשות את זה. יאללה, קדימה. מומי למברגר, אגב, עדיין בתפקיד, שלזינגר. כן, ויותר חמור מזה, אבי ניסנקורן עדיין לא הגיב, וחמור מזה, אביעד גליקמן עוד לא הגיב. אוקיי, טוב, חבר'ה, אפשר להמשיך מבחינתכם, זה בסדר? יאללה, בואו נמשיך. השב"כ חשף וסיכל בשבועות האחרונים פיגוע הנחת מטען חבלה בשטחי ישראל, בהכוונת חמאס רצועת עזה, ובמעורבות אזרח ישראלי, ולא בפעם הראשונה. מדובר במחבל מחמוד מקד, כבן 30, בדואי תושב שגב שלום, שנשוי לאישה תושבת רצועת עזה, שגויס על ידי הזרוע הצבאית של החמאס גם לטובת איסוף מודיעיני בשטחי הנגב,
ובחודש האחרון גם הוכשר והונחה לבצע פיגוע הנחת מטען חבלה בשטחי ישראל. הפעם היה זה בתכנון לבצע פיגוע בתחנת אוטובוס בצומת בילו. דבר מדהים, איחוד משפחות בין עזה והנגב, אצל הבדואים, וזה יצר מחבלים שרוצים לרצוח יהודים. מי חשב על כזה דבר? מי חשב? טוב, מה יש להגיד? אני רוצה להגיד. אנחנו מתנגדים לאלימות מכל סוג שהוא. לא, ברור, זה לא, זה דבר נורא, אבל... בוא, זה כאילו, אימך האיסמם, ברור, המחבלים האלה וכו' וכו'. עדיין צריך להבין שכל הנגב וכל הבדואים בנגב הם משפחה של עזה. זאת אומרת, הנייה הוא בן משפחה של משפחות. נכנסים לשם. הם בני משפחה, זה משפחות. זה ששם ניבול, רגע, בואי נגיד. רבים מהבדואים בנייה. רגע, את רוצה להגיד לי שברהט, כן, יש משפחות. משפחות מה? משפחות, הנייה לדוגמה. בסדר, אז מה זה קשור? אבל יש לו משפחה ממש. מה הקשר? זה בכלל לא בדואים. אלה בדואים, ואלה ערבים שברחו מכפרים ב-48. זה בכלל לא קשור. הסיטואציה הובילה פה לניסויים. אני לא, בשום צורה ואופן לא מסנגרת על הדבר הזה. אני אומרת שלא צריך... לא קשור לסנגר, אני מדבר על עובדות. אין שם קשרי משפחה. אלה ערבים שברחו מכפרים שגירשו אותם, או שברחו מהנגב ב-48. בעזה יש משפחות בדואיות, חד משמעית. איפה? בעזה יש גם בדואים בעזה. יש גם משפחות. לי יש משפחה בטורקיה, אז מה זה לא שיש? אז אני עושה פיגועים? אז זה לא שאלה. לא שאלה, אני דווקא הולך ואומר שזה לא מייצג שום דבר. זה מקרה. זה מה שעשיתי להגיד. לא צריך גם לחשוב, אני לא רוצה לחשוב שזה יותר נפוץ מזה, וטוב שהשב"כ עוקב. יש פה שלוש נקודות ממש קטנות. קודם כל, אני לא מספיק בקיא בזה, ולכן אני לא רוצה להרחיב את העניין, אבל יש איזושהי החלטה של בג"ץ, שהיא כנראה מאפשרת את המעבר הזה בין עזה לישראל. אני לא מספיק בקיא, אבל צריך שזה יהיה על השולחן. דבר שני, מעיין אדם לפני שבועיים אמרה שמשהו על נהגי מוניות, שאנחנו מפחדים מהערבים. אוקיי. ובכן, החבר'ה האלה הסתובבו, צילמו כנראה, ניסו לצלם את כיפות ברזל, הסתובבו בבילו. הסתובבו. הלכו, רצו ללכת לצומת בילו, מרחק מטרים ספורים מביתה של השרה סימן, ועל כן הם הסתובבו ממש סביבנו. רגע, ולכן אני יכול להבין... שכחת את אודי אדיב, שיהודי שעשה את זה. אני יכול להבין את הפחד. היו גם מרגלים יהודים שעבדו בשביל זה. אני לא מתייג, אני אומר, אני יכול להבין את הפחד. לא, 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 זה ממש אתה פה נכנס לתוך תהום. בסדר, היום כל מי שאומר דברים... רגע, אז גם בבתי חולים אתה פוחד, או עם הרוקחים אתה פוחד לקחת את האקמול בפרקה. סליחה, אני מבין שהנושא מסעיר אתכם, אבל אחד-אחד. בבקשה, גברת סילמן. לא, הפחד הוא מתוך הכללות. אבל מצד שני, צריך לזכור שבאמת זו מציאות, שהיא מציאות שאנחנו לא יכולים להתפשר לה. אגב, היום שוחרר עוד מחבל חמאס מהכלא. אתם יודעים, זה דברים שלא אומרים, לא מדברים ככה, על... לא מדברים עליהם, וזה בין ה... ככה, אם מישהו לא מצייץ על זה דווקא מהגדה וממקומות אחרים שרואים את כל מסיבות הניצחון, אז אנחנו לא שומעים על זה. וצריך לזכור שעדיין יש לנו גם שבועים, גם נהדרים שם. יש הפסקות של קנייה שהן בעצם הפסקות ש... אתה יודע, זה חיסולי... חיסול סוף עונה. כי בעצם אנחנו באים לכל טרור הבלונים, ואנחנו מכילים אותו, ואנחנו מחבקים אותו. אז מה אנחנו מצפים בסוף? לא לעשות הכללות. הטרור הזה מגיע עד הרחובות שלנו. לא לעשות הכללות, ואני כן רוצה להגיד שהציבור בנגב, הציבור הבדואי בנגב זה ציבור שעובר תהליך של גם נכנס יותר להרים, גם מתיישב יותר, גם הולך ללמוד, פחות ילודה, נשים יותר משכילות. צריך להסתכל על תהליכים הארוכים האלה. תהליך של אסלאמיזציה? הרבה פחות. והדבר השלישי, וגיוס לצה"ל. והוא הכי חשוב, והוא מתאים. גיוס לצה"ל פחות. יש, יותר. פחות. אני אראה לך את הסטטיסטיקה. והוא מתאים ל-12 שניות שנשארו, שפו עצום לכוחות הביטחון, צבא, שב"כ, מוסד. אין דברים כאלה לאתר, לשלוף, לטפל. יפה מאוד. מי צייץ? אוקיי, עופר כסיף צייץ. לפני שבוע הוצת בית ספר בנווה שלום, הלילה הוצתה הספרייה, במקום בו שורפים ספרים. ישרפו גם בני אדם. איזה דרמטי. מי שמצית בית ספר וספרייה הוא טרוריסט, שלא יעשה לשרוף גם משפחה. כאשר ראש הממשלה עצמו מסית נגד הערבים והשמאל, ילכו הביביסטים ויבעירו את החברה כולה. אבל אבוי, אבוי, אל תשאלו מה קרה. אל תשאלו מה קרה. מה מתברר? על פי החשד זה ערבים שרפו. ערבים שלא קיבלו את הילדים שלהם לבית ספר בנווה שלום. מה יעשה עופר כסיף?
מה נעשה עם כל התעבירה? מה עם הפשע שנאה? זה כבר לא פשע שנאה, זה סתם אירוע על רקע פלילי. אני נורא אוהב את המשפט שמשתמשים בו, המשפט המפורסם שמי שסורם, המקום שבו סורפים ספרים. הביביסטים, הוא כבר הביביסטים, הוא אמר. מי ששורף את ישראל אוהב אותה, דרך אגב, במשפט של... מי שלא מחזיר את... שרון. נפתלי בנט, אה, כן? מי ששורף את ארץ ישראל לא אוהב אותה. יש לזה נגרש היום קטע, פטיש. עם נפתלי בנט, כן. אנשים אגב צייצו לי לבדוק עם עידית סילמן, יש אוזנייה ובאוזן נפתלי בנט. דווקא לא, אבל כן, אני מסכימה עם מי שבאמת אומר דברים נכונים, אומר דברים שהם באמת בכיוון. עזבי את זה, בואי דברי על לב ושלום, נו, אנחנו מטרילים אותם. עופר כסיף, ראיתי אותו גם היום בכנסת, באמת, יש לו הטרלות והוא מפספס. אבל זה לא רק עופר כסיף, זה כל הזהב הגלוני, שצייצו בטוויטר, פתאום התברר להם שזה ערבים הציתו, ואז דממה, דממה דקה, שקט, כלום. העניין הוא ששוכחים שבאמת זה עצוב שהציתו. זהו, בדיוק, זה כבר לא משנה, מה שחשוב זה ערים שמאל ימין. ברור. אתם יודעים מה הבעיה? שאנחנו לוקחים את הדברים האלה ומכריחים את הסיפור הגדול. הסיפור הגדול שרק לפני שבועיים היה צילומים של אנשי הרשימה המשותפת מצטמים עם מחבלים, לא שריפות ולא דחקת טוויטר, מצטלמים עם מחבלים. הגברת נותנים להם אותו תוקרה. הגברת יזבק לא יוצאת לשום סיור עם ועדת הפנים, מלבד סיורים לבתי הכלא כדי לפגוש את המחבלים שיושבים שם ולדאוג. תשמעו, יושב גייס 50 מסוכן בכנסת ישראל, ואנחנו עושים דחקות על תמר. והוא לא הציבור. וזה הסכנה האמיתית. שלזינגר, אתה צריך להיזהר רק בדבריך, ותמיד להגיד שלא מדובר על הציבור עצמו. אני מדבר על אופה כסיף. אתם מדברים על ההנהגה. סליחה, הגברת דיין, בבקשה, תמשיכי. אני מבקש שכל פעם שיהיה לך ביקורת על אריה דרעי וליצמן, שיגידו שזה לא הציבור שלהם. אני אומרת תמיד, תמיד אומרת את זה. וצריך, אבל צריך לשים לב, שלזינגר, כי בסופו של דבר, השיח הזה, ואיך שאמרת את זה, ועם ההתלהמות הזאת, מה? דיברתי על איזבא יזבק באופן כסיף. אז זה מה שמאחל. מה הבעיה? לא, אז אני אמשיך לחלוף. סליחה, בן דברייך, הציבור... שהצביע להם, כן מזדהה עם הדברים. מישהו נתן להם 15 מנדטים. כן, הרבה מהציבור הערבי. בלי קשר, סליחה. מר ציפר צודק. בסוף הצביעו להם. מה? הצביעו להם. צריך גם לעצום עיניים. סליחה, אין להם אופציות פוליטיות. מי הצביע להם? אי אפשר לעצום עיניים. 50% מהציבור הערבי שיוצא להצביע מבעלי זכות הפרטה. מישהו נתן להם 15 מנדטים לאיבא יזבק באופן כסיף ואחמד. מישהו נתן להם 15 מנדטים? מי זה? הציבור הערבי. מנהיגות אחרת, מנהיגות ראויה. מי צייץ? יריבו שופנהיימר, תדמיינו שבאמצע... טוב, אנחנו צריכים לראות את השאלה, את התמונה. התמונה מראה ששמו I love שומרון בצומת תפוח. שלט גדול כזה כמו בניו יורק, שמים בכל העולם. תדמיינו שבאמצע גלילות היה מוצב שלט I love Palestine, ואלפי ישראלים היו נאלצים לחלוף על פניו ולהשפיל מבט. כמה יוהרה, שנאה והתנסות יש בשלט הדוחה הזה שהציבו המתנחלים. מה? כן, לפי יריב צריך להחליט בכלל את השם. ההשוואה הזאת היא השוואה מופרכת. עצם ההשוואה מופרכת. למה? כי השומרון הוא מקום שמוכר, הוא אזור גיאוגרפי שמוכר וחביב על עם ישראל מאז ומעולם. מה הקשר? אז אני אגיד לך, הערבים מאמינים שפה זה פלסטין, אז זה שמים בצומת גלילות, שהם רוצים פלסטין. אבל בסדר, אבל הם שמים ש... מה זאת אומרת? אבל אנחנו... כל מדינת ישראל היא פלסטין חד גדולה. אין שום סיבה. שהפלסטין, אם הפלסטינים ישלטו בחס וחלילה, וזה, אז הם ישימו פלסטין. אבל לא כל הציבור, בינתיים אנחנו, אנחנו שולטים שם, והשומרון הוא דבר ניטרלי. זה, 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 זה מקום, אזור גיאוגרפי ניטרלי. לא קשור לשליטה. השומרון שייך לנו. לא, ניטרלי מבחינת השם שומרון הוא שם של אזור. של אזור, זה לא קשור. רק פה בטלוויזיה הישראלית קוראים לזה שטחים. כן, בבקשה. בכלל, לפי יריב צריך להחליף את כל השם של ארץ ישראל לפלסטין, ולהתחיל לשים פה שלטים אחרים לגמרי. באמת, צר לי עליו שזו התחושה, ואין לו שום הזדהות ושום זהות יהודית, ערכית, אמיתית למדינה הזאת, והוא חושב רק בצד אחד, וזו התוצאה.
טוב, אני לא לגמרי מסכים שכך חושב יריב, אבל בסדר. כל זאת אני לא היה לי לחבר הפאנל. ברור. כן, בבקשה, מישהו רוצה להגיב משהו שנראה את הציוץ של דרור רדקס? יש לנו את הנה, דרור רדקס. טוב, שהוא גם כן איזה אולטרה שמאלני. כאשר הסיוט של השליטה המתנחלת והאלימה של ישראל על 3 מיליון... איך 3 מיליון הם הגיעו כבר? לא הבנתי את העניין. 3 מיליון הפלסטינים בגדה הסתיים יום אחד צומת תפוח שמוצבת כדי להשפיל ולדכא מאות אלפי פלסטינים שחולפים בה מדי יום, תהיה אחד המקומות שבו יצילמו התמונות הבלתי נמנעות של השחטת סמלי השלטון הרקוב הקורס. אשמח, וואלה, הוא ממש בטרף, כאילו, הוא רואה בדמיונו. פסיק ונקודה. איך מעלים באש את השלט של אילב שומרון ויש פרעות כבר... בוא, הפלגנו את קייס, הפלגנו רחוק, רחוק הפלגנו, כן, שלזינגר. קודם כל אני עושה פרצוף מופתע, כמו שאתה רואה, באמת, דרור, את קייס, זה, באמת, זה. מי חשב שזה יקרה? ויש פה עניין הרבה יותר עמוק גם בסיפור הזה, יש עניין של בעלות והבנה של מי העם שגר ושייך לו מדינת ישראל, מתקופת בית המקדש. כמה סי... למה אתה עושה לי ככה? לא אומר לך. אני יודע, זה לקונטרול, אבל צריך לעשות את זה. אבל יש פה באמת סיפור של מה שלנו, מה שייך למסורת היהודית, מי היה פה, מי זה את המקדש. זה מה שקוראים. זה עוד הקלש. לא, הדבר יותר פשוט, זה לא שלפלסטינים או בערבית יש איזה שם לאזור הזה שהוא שונה מאשר שומרון, סמריה וכל מקום. טוב, קונטרול, מה קורה? פרסומות? בא לכם פרסומות, קונטרול? יאללה, בואו נצא לפרסומות, הפסקה האחרונה, כי אנחנו תכף ב-10, תהיו איתנו. אוקיי, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תכף 10, יאללה, תקתק. אז הסיפור של אסי באמת לא יורד מהכותרות ולא סתם. לפני יומיים, חבר'ה צעירים שנכנסו כחוק לרחוץ בנחל, כשהם יצאו בדרך החוצה, התנפלו עליהם, זה היה חצי לינץ'. האנשי הקיבוץ העבירו לתאגיד סרטון ארוך עם מוזיקה דרמטית וכו', והתאגיד בחר לפרסם את הסרטון הזה שמציג את הכל הפוך. אז באמת המאבק הזה מוציא החוצה את כל הג'יפה שיש שם לעומק של החברה הישראלית. מקווה שזה ייגמר איכשהו טוב בסוף. כשעצרו את שושקה בהפגנה במוצאי שבת, אז מסביבו, כל המפגינים צעקו זה, אבל זה אומנות, זה אומנות, זה אומנות. אז בואו אני אגיד לכם, זה אולי אומנות, אבל אף אחד לא מבין מה זאת האומנות הזאת. מה לכל הרוחות רוצה להגיד הבובת המין הזאת שלופש גבר גם, בנוסף לכל, עם זקן. ביום ראשון בבוקר עוד 3 השתלות. של תורמי כליה אלטרואיסטים, תבינו, זה חבר'ה שהחליטו לתת כליה שלהם לאנשים שהם לא מכירים, תורמים אלטרואיסטים. מגיע שפו ענק לדבר הזה, וגם לעמותת מתנת חיים, שאם פעם היינו חולמים רק על 3 השתלות בשנה, היום זה כמעט בשבוע, זה דבר מדהים. אז אני אמשיך את הברכה של שלזינגר ואת הדבר המבורך שאנשים עושים כאן, ואני רוצה לפרגן לעזר מציון, שגם בתוך התקופה הזאת של הקורונה מצילים חיים יום-יום עם מאגר מח העצם שלהם ועם התמיכה שלהם במשפחות של החולים ובילדים, מבוגרים, כל מי שנזקק להם. עכשיו הם יוצאים לקמפיין מאוד מאוד גדול של מצילים חיים. קדימה חברים, זה הזמן שלנו, מנה פלאפל, משהו קטן, 50 שקלים, כל אחד מוציא, תורם, ובזה עושים שינוי אמיתי. טוב, רבותיי, אני, הערב הזה, באמת, ליבי עם ערוץ 12, היו צריכים לאכול את על הקרדה שהכיל אותם, עמית סגל, מסכימים. בושה וחרפה. לשדר את הדבר. מחר אילנה דיין חושפת לו את המקומות. אולפן, אני עושה... תודה רבה שהייתם איתנו. תודה לבני ציפר. בני שלזינגר. תודה לאינדי צילבן. תודה לדינה דיין. וליהודה ציפר, ביהודה שלזינגר. לכבוד הוא לאלה, אז כאמור, תודה לכם. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, אחרי הפרסומות, ביי, די, להתראות, אוהב דקל, ביי, אוהב, להתראות.